איזה כוח. אני לבד. בוא נסביר רגע מה היה. במפגש יש סך הכל 40 ילדים. אחת מהם נמצאה חיובית לקורונה. כלומר, כל 39 ילדים האחרים צריכים להיכנס לבידוד. בנוסף לזה, יש 4 מדריכים. אחד מהם בדיוק סיים את התפקיד, עוד חבל, הוא היה מדהים. ושניים אחרים עדיין לא התחסנו. אני כן הספקתי להתחסן, אז אני לא צריך להיכנס לבידוד. כלומר, מתוך 44 איש, נשארתי לבד. וכדי שהם יוכלו להעביר את הבידוד כמו שצריך, חשבתי להכין להם איזה שי קטן, איזה מעטפה, עם חטיף שוקולד, כל מיני דפים נחמדים, ברכה מהצוות. בוא נכין 40 מתנות לילדים בבידוד.